או סיפור תנכי שסיפרתי לבני הבכור. האמת שאנחנו נמצאים פה, אבל מה שנמצא פה על הקו זה לא התיירות, זה לא החברה שלי או של כולם. מה שנמצא פה על הקו, על כף היד, זה מאות אלפי אנשים, כי הקריסה תהיה פשוט קריסה של בתי משפחות, כולנו ביחד, לא חברה אחת ולא 140 חברות. כולם נופלים כי אנחנו לא נוכל לעמוד בהתחייבויות, ואנחנו נלך הביתה והאוצר יישאר פשוט עם כולם, כי הבעיה היא של המדינה, לא של החברה הפרטית שלי. אני לא סגרתי, אני לא טעיתי, סגרו לנו את שערי המדינה, ומפה יוצא צעקה אחת ויחידה, הבעיה שלכם, אנחנו נגלגל את זה לכם, זה הכל. פגשתי פה את כל שדרות התיירות בארץ. אני רואה אנשים שבדרך כלל ציבור מאוד רגוע, מנומס, רהוט. אני רואה פה אנשים מיואשים. אני פשוט, תגמרו לי המילים, אני רואה לכם ענף בקריסה, מאות אלפים. לא רק פה במרכז, בפריפריה. שני בתעשייה, מייצג 70 שנות תיירות, 120 שנות אזרחות בארץ ישראל, חברת CTO 50 שנה, משלמת מיסים, הרבה מיסים, הביאה מאות אלפי תיירים לארץ, דאגה לעשרות אלפי מהדרכה, מלונות, אטרקציות, מסעדות. אני עומד פה היום ואני מתבייש, האדום זה צבע הבושה, ככה לא מנהלים משבר.